אתם יודעים, יש לי חבר פסיכולוג, גר באזור המרכז, בשרון. הוא אומר לי, רבי רונן, אתה יודע שאני בהתחלה שבאו ללקוחות, קראו לי הגזלן. אתה יודע למה גזלן? הוא אומר, אני לוקח לשעה 350 שקל. ושהם היו באים אליי, אומרים לי, אני איציק, אני גר בנתניה, ואני בן 38. אז הוא אומר, כן, איציק, נתניה, בן 38, כן, איציק. אומר, אני קצת סובל מ... אתה סובל? למה אתה סובל? הוא אומר, עברו שעתיים, הייתי רושם ומדבר איתם על מה שהם דיברו איתי, הייתי חוזר על המילים שלהם, ואז הייתי אומר לו 700 שקל. הוא היה מסתכל, אומר לי, 700, אבל אני באתי לשעה, שעה דיברתי, שעה אתה דיברת. הוא אומר, 700 שקל. הוא אומר, היום שלמים לי 700 שקל, והיו הולכים לא חוזרים, חודש, חודשיים, שלוש. הוא אומר, אחרי 4 חודשים, באו אליי ואמרו לי, היי, פלוני? כן. היינו אצל עוד פסיכולוגים. שילמנו יותר, פחות. ולמה חזרתם? הוא אומר, כי שם רק דיברנו. שם אף אחד לא הקשיב. הוא אומר, אני חוזר אליך, כי כשדיברתי איתך, אתה הקשבת לי. אתה יודע, הוא אומר, יש מחקר שאומר, שאתה מקשיב לבן אדם ואתה חוזר אחרי המילים שלו, הוא מבין שאתה הקשבת לו. עצם זה שהקשבת לו, הוא פותר את הבעיה שלו. ילד שבא להגיד לך משהו, זה לא כדי כשאתה יגיד, יופי, יופי, אתה, יופי, יופי. בא אליך ילד שלך, אומר לך, אבא, נפלתי בבית ספר. נפלת? למה נפלת? על מה דרכת? זה, אבא, זה, אבא, זה טמבל. אבא, ואני גם, תראה, יש לי דם פה, פצע. נו, ומה הפצע? ואמא, לך לאמא, יטפל בך. אבל אבא, טוב, נו, בסדר, זה. זה, אני שרת את הילד. אבא, נפלתי. חיים, מה נפלת? מישהו הפיל אותך? תגיד לי. לא, אבא, נפלתי מעצמי. איפה חיים נפלת? איפה? בוא נלך למקום, נעשי נו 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 במקום. כפרה, אני עליך. נפלת, אין דבר. בוא חיים, נפלת, מה נפלת? כן, אבא, יש לי פה פצע. איפה הפצע? תביא את הפצע. מול הפצע הזה, אני. שנלך כפר בחיים של אבא, וזה. אתה יודע מה קורה לילד? הוא שמח שהוא נפל ויש לו פצע. ככה מגדלים ילדים. מה אני? אותו דבר, אני גם ככה, מה שאמרת, אחד עליך. כפרה עליך, אתה גם דלוק, גם בקי. תן לי פוקוס על הבריאת. ומה גם? הוא גם מגדל. זה אתה בא לה בבית על הסלון, יש לו פרוז'קטורים. קנארי, זהו. רבותיי, יש פה שיטור, לא מתאים. שם ישמור אותך, גוש גוש. שם ישמור אותך.